יש ממשק רחב לאחרונה בין חיי הציבור הערבי לבין טורקיה ואיסטנבול בעיקר. גם סטודנטים, אוניברסיטאות, מלגות שדרשנו להביא ולתת, וגם ענייני בריאות. יש כמה עצורים, עצורה ועצורים מהיישובים הערבים במשולש ובגליל כבר שבועיים. מצבם הרפואי לא היה טוב, ולכן היה חשוב לנו להעלות את הבקשה בפני הנשיא ושר המשפטים של טורקיה, והנשיא נענה מיד, הבין את המצוקה של אנשים לפני השתלת כליה, והורה על הפסקת הליכים בגלל אי עמידה בתהליכים. בנוסף, עלו גם נושאים מדיניים, גם עמדתו לגבי ירושלים, זכות הגדרה עצמית בחוק הלאום. הוא אמר שזו הפרה בוטה של החוק הבינלאומי, ואמר שהוא ימשיך לעמוד לצד העם הפלסטיני על קודס מסגד אל-אקצא, גם אם הוא יישאר האחרון, וקרא לתושבי ואזרחי טורקיה המוסלמים להגיע לירושלים כדי להתפלל במסגד אל-אקצא.